שלום לגדעון סער, שר הפנים לשעבר. שלום, נועם, ערב טוב. ערב טוב. לילה טוב. לילה טוב. בשנת 2014 כתבת הצעת חוק נקודתית בנושא המסתננים, ואפילו בתוך הצעת החוק יש גם מענה לפסקת ההתגברות, גם במקרה הזה נקודתית. מה הבעיה לקדם את הנושא הזה מחר בבוקר? אני חושב שאין בעיה, ואני חושב שגם משה כחלון העביר לפני כחודש, אחרי קריסת ההסכם עם האום, הסכם שטוב שהוא קרס, שהוא מוכן ללכת לדבר הזה. עכשיו צריך לפי דעתי, כאדם שתומך בחוק יסוד חקיקה עם פסקת התגברות כללית, צריך להמשיך להיאבק על זה, אבל לא צריך לעכב את ההתמודדות עם תופעת המסתננים. כל מפלגות הקואליציה מסכימות לחוק נקודתי של התגברות. יש לזה תקדים, בזמנו ממשלת רבין עשתה את זה על איסור יבוא בשר לא כשר. Okay. צריך ללכת לחוקק פסקת התגברות נקודתית, אפשר לעשות את זה מאוד מהר. במקביל צריך לעשות עוד שני דברים, לפתוח מחדש את מתקן חולות. אוקיי. וללכת לנתיב של ביטול בעצם אותה הגנה הקבוצתית. אבל מתקן חולות, יש איזושהי החלטה של ראש הממשלה ושר הפנים לקדם את העניין הזה. מצד שני, השר לביטחון פנים אומר שזה מקום מ-3,000 איש לכל היותר. יש דרך למשל להגדיל את התפוקה שם, את הכמות האנשים שיכולים לאכלס שם. המתקן הכיל 3,300. אבל אנחנו הכנו בזמנו עם מנכ״ל משרד ראש הממשלה, הרי לוקר, תוכנית מוכנה שקיימת להכפלת שטח הקיבולת של המתקן. זאת אומרת, 6,600. תוציא מחר מדרום תל אביב 6,600 איש, שלא יוכלו גם לעבוד ולשלוח את הכסף אחר כך לאפריקה, זה יהיה שינוי אדיר בשטח ומניסיון. זה היה אחד הקטליזטורים הכי גדולים לתחילת יציאה גדולה של מסתננים ב-2014. לכן צריך ללכת שלושה דברים. כלומר, אם אני מבין ממך נכון, ברגע שהם נכנסים למתקן, והם לא יכולים לעבוד, נכון? הם לא יכולים לשלוח כספים, הם נכון? מבינים שאין להם יותר מה לעשות נכון, כאן, זה הדלק, והם בעצם יוצאים החוצה. העברת הכספים היא הייתה הדלק לתופעה. אבל אני אומר שלושה דברים. יש גם את הדבר השלישי, וזה שינוי או ביטול ההגנה הקבוצתית על האריתראים, והדבר הזה... כלומר, מה, להחזיר אותם לאריתראים? בכפוף לבדיקה פרטנית, כן. אוקיי. כלומר, באירופה, היום, נוהגים לבדוק פרטנית. אין הגנה כוללנית. אם אין סכנה קונקרטית אוקיי. לאותו אדם שמוחזר, אפשר להחזיר אותו. זה מגמה שהתחילה בשנה החולפת, בשנת 2017. אין שום סיבה שאנחנו לא נפעל לפי אותה רוח אצלנו. אם מחר הממשלה הולכת על שלושת הדברים האלה ביחד בכל הכוח, עם עוד כמה דברים מסביב שאפשר לעשות, אכיפת חוק הפיקדון ודברים אחרים, תאמין לי, הם בודקים את הנחישות שלנו, המסתננים, הארגונים שתומכים בהם. זה הכל מערכת אחת שכאשר אתה מגלה גישה תקיפה... כן. אז אם אתה מדבר על גישה תקיפה, בוא נדבר רגע אחד על מה שהיה לנו עד לפני שבועיים. הייתה לנו ביד איזשהו מתווה, אפשר להתווכח עליו, אבל לפחות במתווה הזה, 16,000 ויותר עוזבים את ישראל מחר בבוקר. אני חולק עליך. א', ממש לא מחר בבוקר, תוך 5 שנים, כאשר לא ברור בכלל מי המדינות הקולטות. הדבר היחידי שהיה ברור שמדינת ישראל נותנת מעמד לרוב המסתננים, ומעמד זה גם ייחודי משפחות. זה היה דבר פשוט מסוכן מאוד, שהיה מהווה הזמנה להסתננות בלתי חוקית למדינת ישראל. זאת אומרת, אתה אומר... מתוך תפיסה שכל מי שמגיע, שכל מי שמגיע למדינת ישראל קונה כרטיס כניסה למערב, או לישראל או למדינה מערבית, זה היה דבר מאוד כלומר, מסוכן. כלומר, אתה אומר שקריסת המסע ומתן עם מדינה שלישית לקליטה של המסתננים, והעובדה שהיום בוטלו הצווים, כל זה עדיין שווה את העובדה שביטלנו את המתווה החלקי הזה? המתווה הזה היה דבר מסוכן, אסטרטגית למדיניות ההגירה של מדינת ישראל. אסור לתת מעמד לאף מסתנן שנכנס באופן בלתי חוקי, לא לרובם, לאחד. Okay. אסור, להפך, צריך להמשיך ולמקד מאמצים. אין מה להרים דגל לבן, אני מזכיר, יש אנשים שחושבים שאנחנו מצב סטטי. גם היום יוצאים מסתננים. אנחנו הוצאנו כבר כ-20,000 מסתננים מהמדינה, צריך לזכור גם את העובדה הזאת. בהחלט. ולכן הדבר החשוב ביותר הוא להקרין, אנחנו לא נותנים מעמד, אנחנו כל הזמן מחפשים דרכים חדשות, אני לא אומר שזה קל, אני לא אומר שזה פשוט, אבל יש דרכים. שאלה אחרונה, עם תשובה קצרה ברשותך, יש סיכוי שהדבר הזה יכול להוביל גם לבחירות? אני לא יודע. על רקע הסיפור עם, אני לא יודע, עם פסקת ההתגברות וכל אני העניין? אני לא יודע, מכיוון שאני לא יודע מה השיקולים השונים של המפלגות השונות, אני לא נמצא היום בכנסת הממשלה כדי להאריך. אני מאוד מקווה שללא תלות בשאלות אחרות, כן. תהיה חבילה רצינית בנושא הזה של המסתננים בימים הקרובים,
והדבר הזה ישנה את המציאות. שר לשעבר גדעון סער, תודה רבה לך שבאת. תודה רבה ולילה טוב.